של ההפשטה, מי הגטאות ומחנות ההשמדה. לא ניסיתי לעבור את מה שהרגו, אלא רציתי לנסות לעבור את התהליך שלי, כל שאני אעבור לא יצא את המציאות שהייתה קשה וכואבת יותר. אני ניסיתי להראות את החוסר מוסר אנושי, את עינוי הנפש, את עינוי הגוף, שאת עינוי הגוף ניתן לעבור פחות או יותר, ניתן לסבול פחות או יותר, אבל את עינוי הנפש שהביאה בסוף להשמדה, זה מה שניסיתי להראות, את ההשמדה של הנפש מהגוף. תודה רבה.
Thank you.